בכפר שלם ישנן עשרות משפחות אשר נגדן הוצאו צווי פינוי. מרבית תושבי המקום מתגוררים בו מאז קום המדינה על חורבותיו של הכפר הערבי סלמה, אשר תושביו הערביים ברחו וגורשו במהלך מלחמת 48. עם הגירוש הפנו הסוכנות היהודית ומוסדות המדינה הצעירה עולים יהודים מתימן להתיישב על אדמות הכפר סלמה, אשר החל להיקרא כפר שלם. מנהיגנו הגדול דוד בן גוריון אמר אנשים לאלה שהתיישבו, אמר להם, רבותיי, זה היה כפר של ערבים שפונה, שהלכו, ואתם תפריחו את השממה. אני רוצה להגיד לך שאנשים שלנו חרוצים עשו את הכפר הזה למופת, בכדי שהאנשים האחרים האלה, הקבלנים למיניהם, יתעשרו על חשבוננו, ואין מי שיגיד להם למה אתם עושים את זה. במשך מספר עשורים היה כפר שלם לאחד המקומות המוזנחים והמקופחים ביותר בתחום שיפוטה העירוני של תל אביב, אשר תושביו בני עדות המזרח סבלו מהזנחה ומאפליה מתמשכת. סבא שלי גדל פה, אני יש לי תמונות, אני יכול להראות לך, אני נולדתי פה מגיל 6. עבר כבר הבית הזה משנת 69. השטח נמכר רק בשנת לבחורה הזאת משנת 96. ואני מפה לא יוצא, לא יעזור להם בדין, אני מוכן למות פה בשטח. אני אמרתי את זה לשטרית ולחונדאי, אולי זה נשמע מצחיק וזה נראה, אני בחור טוב, אני מלומד, אני מוזיקאי, אבל אני מפה לא יוצא חי מהשטח הזה. במרוצת השנים, קרקעות הכפר נמכרו בעסקאות קומבינה לבעלי הון מאחורי גבם של התושבים הוותיקים, ותוך פגיעה בזכויותיהם. ספסרי הנדלן והקבלנים מצפים כעת לרווחים עצומים מכל עסקה ומפעילים את מנהל מקרקעי ישראל, את עמידר ואת חלמיש לצרכים שלהם. עדי הדר, עורך דין של חלמיש, הוציא לי צו מההוצאה לפועל. הוציא לי צו בלי קשר לערעור עד ה-17/6 שאני אפנה את הבית. אבל מה הם טוענים? שזה לא הבית שלך? מה הם טוענים? למה אתה אסור לך לגור פה? שזה לא בית שלי, זה בית שהם פינו מפה פעם. כמה שנים אתה גר פה? אני מעל 30, אבא שלי עוד גר פה, היה לו פה בית פה. ואין לך שום זכויות על זה? אין לי, אני התרחבתי, נכון? כמו שכל אחד התרחב. אז יצא הצ'יץ' אמר שבמשפחה יכולים להגדיל חדרים של בני משפחה. זה מה שאני עשיתי, אני מודה בזה. אבל אין בעיה, שיקחו, אבל שיתנו לי דירה חליפית. תרבו לתת בגלל שאתה נמצא באזור של פינוי. אמרו שאבא יחתום על פינוי. שיוותר על הזכויות של הילד, אנחנו נותן לך דירה. העובד הסוציאלית אמרה לי, מה פתאום? אין זכות שהוא יוותר על הזכויות שלו, הוא בוגר. בסוף לא נתנו לא לו ולא לחנן, שהוא הילד. ואז השאירו אותי ככה בלי כלום. עכשיו פינו אותו. מי יבוא לפה? היזמים? במקומי? ירוויחו פה מיליונים. יבנו פה 300 יחידות דיור. על חשבון מי? יש תוכניות, כן. 3 מגדלים יהיה פה. שטח טוב זה בשבילהם. מה אני דורש? אני דורש מגדל? דירה, קורת גג, זה מה שרציתי. אם התושבים הגרים בכפר לא מנהלים מסע ומתן, לא מדברים איתם, רק מוציאים להם צווי פינוי. רק שיסתלקו, בלי פיצויים ובלי כלום. זהו אחד החידושים הנוראיים של התקופה האחרונה, עידן ההפרטה. חברות הדיור הציבורי מתכחשות לתפקידן לדאוג לזכויות התושבים. התושב 50 שנה יושב על המקום, והיום שולחים לו אתה פולש. למעלה מ-50 שנה אנשים יושבים על השטח, והם יודעים איזות בבירור, אבל לא רוצים לשמוע. כשהיה חול בחול לא אכפת להם. כשלא היה שירותים לא אכפת להם. כשלא היה ביוב לאנשים לא אכפת להם. שהביאו מים בדליים גם כן לא אכפת להם. היום תל אביב צועקת, תל אביב צועקת לשטח הזה של כפר שלם. כפר שלם נהפך למרכז העיר. בכפר שלם היום היא לוקחים לה את האדמות בלי לשאול את התושבים. פשוט בגלל שגרו כאן מזרחיים, כאב להם הלב לראות מזרחיים יושבים בבתים ערביים גדולים במקומות אביב, אמרו להשתמש בזה לנדל"ן. חלמיש לקחה את לב הכפר, את רואה פה את כל הבניינים הטרומיים האלה, המכוערים, הטבעת הזאת? הייתה כאן שותפות נדלן באמצע שנות ה-60 שקיבלה גם כמאמינת, באפס מחיר את האדמה, מורד זה שהם יפנו את המשפחות שיושבות בלב המתחם, קראו לזה מתחם רובינשטיין. החברה בנתה כאן 1,100 דירות,
במשך 6-7 שנים, ונטשה את השטח. היו כאן 200 משפחות שהמתינו לפינוי, פינתה אולי 5 משפחות שהפרו לה בשוליים של הבנייה. ביקשנו מראש העיר עשרות פעמים, ניתן לנו אישור להחלפת גגות האסבסט בכפר שלם. טוענים לנו שזה מסוכן, סיפורים כאלה, להחליף לאיסכורית, שום דבר, אתם תמותו עם הגגות האלה. אפילו לא להחליף את הגגות? אפילו את הגגות שזה מסוכן. להט, להט, עם כל הלהט שלו, אפשר לנו בחצרות לבנות תוספת בשביל ילד, ילדה. אמר, אני מבין את המצב שלכם, שבמילים אחרות דפקנו אתכם כל השנים, אז השארתי לכם בנייה בחצרות, בנייה זה, אבל אל תגזימו. אל תזכיר, הוא פעם אמרתי, למה לא להזכיר? קיבוץ גדיל ים, קיבל את האדמות בחינם, מזכיר, בנה מרכזי קניות ענקיים, אנחנו עוד עבר אדמה, אמרנו לתושבים, אל תזכירו ואל תעשו קומבינות. אחר כך אני בא ואומר, קיבינים, את אלה קיבלו את האדמות כמונו, והם מזכירים, והם עושים. אני גם כשהוא עושה לך טובה קטנה, הוא תופס אותך פה. אני עכשיו אומר לכם, בואו נתארגן חזק על כל בלוק שיפול פה, נהפוך עולמות. מלחמה. מלחמה, זה הכל. אם זה לא יהיה ככה, שכשאני עשיתי את ההפגנה הראשונה, לאן נלך? הלו, אני עם 4 ילדים, יוציא אותי פה, איפה אני אלך? ציניות רבה מתגלה בסיפור של כפר שלם, שבשם הציונות גורשו עם קום המדינה ערבים וישבו יהודים, וכיום, כאשר האידיאולוגיה איננה עוד משרתת את האליטות, מגורשים גם יהודים מאוכלוסיות מוחלשות לטובת בעלי ההון.